טוב, אז שלום לכולכם. אני מודה למשה גלילי, אני נמצא פה שארגן את היום הזה. הרעיון הכללי היה לעבור לעמק הבכה יחד עם לוחם מגדוד 71 שאול חמישה, שיום אחד התקשר אליי בפייסבוק ואמר לי, אתה כותב על עמק הבכה כל כך הרבה דברים אתה על 71 כתבת, אתה מוכן לדבר? אמרתי, מוכן לדבר. לכם אני אומר, עם כל אחד מכם. כל אחד מכם שהיה באיזה אירוע מעניין בצד הביטחוני ומוכן להגיד את האמת, אני עומד לרשותו. וככה הקלטתי אותו ובאמת אמר דברים מעניינים מאוד. אבל את זה אתם תשמעו ישירות ממנו בתחנה הבאה. ובינתיים, כיוון שאנחנו נוסעים מהמרכז והדרום לצפון, החלטנו לעבור גם דרך קבר רחל. רחל המשוררת הייתה אחות של סבתא שלי ודודה של אמא שלי. ואמא שלי היא זאת שטיפלה בה בחמש השנים האחרונות לחייה, ואחותה של רחל, שושנה, שנפטרה בגיל יחסית מבוגר, 85, הייתה אצלנו בת בית. וכיוון שאני מגיל צעיר, לפי הגנים שלי, אז עכשיו אתם מכירים אותי, הרי גם רחל כתבה רק על עצמי לספר ידעתי, אז אני תוך כדי דיבור גם מדבר הרבה על עצמי, אז אני מגיל צעיר חוקר, לא מאמין לאף אחד שום דבר, רוצה לבדוק את הדברים לבד, ועד היום, לא רק לגבי מפקדים, גם לגבי הוריי, אבי ואמי וכולם, מוצא שחלק מהדברים שהם מאמינים, שהם אמרו, שהם מחנכים, הם פשוט לא נכונים. זאת אומרת, בני אדם בגדול מנותקים מהמציאות, וחלק מהם מנותקים יותר וחלק מנותקים פחות. אז אני מגיל צעיר חקרתי הרבה דברים, בעיקר את הנושאים הצבאיים. אבא שלי היה בצבא הבריטי, אבא של רחל היה במלחמת קרין, אחי היה בפלמ"ח, אני הייתי בצנחנים, זאת אומרת, אנחנו נקרא לזה מהמשפחה הלוחמת. לא המשפחה הלוחמת של האצ"ל וז'בוטינסקי, אבל אני גם לא נגדם, כמו שידוע לרבים. אז אני חקרתי את העניינים האלה וגם את נושא רחל. ואת המחקרים האלה בסופו של דבר פרסמתי בביוגרפיה שכתבתי עליה, בתולדות חייה, כולל כל השירים ושירים חדשים שלא התפרסמו עד היום, בספר הזה שירי רחל סוד קסמם, שתוכלו גם לרכוש פה היום. מגיל צעיר, כשאני, אפשר להגיד, אני לא רוצה לי רק נולדתי, אבל הזיכרון הראשון שלי הוא פחות או יותר בגיל פחות משנה וחצי. למה פחות משנה וחצי? כי הזיכרון הראשון שלי הוא במקום מסוים שעזבנו אותו בגיל שנה וחצי. אז מגיל צעיר מאוד אני זוכר בבית תמונות של רחל, ספרים של רחל, ובעיקר מדברים על רחל. ורחל הייתה במשפחה שלנו, אם אפשר לומר, דמות מרכזית. ולמה הייתה דמות מרכזית? לא רק בגלל שרחל המשוררת היא קרובת משפחה שלנו, אלא בגלל שבחמש שנים האחרונות לחייה, כשהיא, אפשר להגיד בגדול, אני לא אומר גוססה, כי גסיסה זה ממש השלב האחרון, אבל הייתה במין תהליך גסיסתי בחמש שנים האחרונות לחייה, ברחוב בוגרצ'וב מספר 5 בתל אביב, בעליית גג, מי שטיפל בה הייתה אימא שלי, שהיא הגיעה באוניית צ'צ'רין ב-1925 מרוסיה, אז כמובן מאוקראינה, אבל אז היה חלק מרוסיה, היא הגיעה משם ועם קבוצה שהקימה את קיבוץ אפיקים, אבל היא לא הלכה לעמק הירדן, בהתחלה הם היו בגרעין באפולה, לא חשוב פרשת אפיקים, אלא היא נשארה בתל אביב וטיפלה בה. מרואיינת הראשונה, בלי שהייתי מודע לזה שאני מראיין אותה, הייתה אימא שלי שסיפרה על רחל. לא רק שהיא סיפרה, אלא היא גם לקחה אותי לכל הכנסים על רחל. יום השנה, נגיד, ה-20, ה-25, ה-26, ועל רחל כל פעם יש כמובן אירועים, ואני הייתי כבר מגיל צעיר מאוד. עד כדי כך שאחד הזיכרונות שלי זה בקבוצת כנרת הקרובה לפה, שאחד האהובים והמאהבים של רחל, רחל היו לה הרבה קשרי אהבה, וגם כמובן שירי אהבה, אז אחד המאהבים הרצה, זה היה זלמן שזר, ומרוב התלהבות הוא נפל מהבמה, מרוב שהוא דיבר, וגם את זה אני זוכר. ובכן, עסקתי בנושא הזה הרבה, ובסופו של דבר גם היו אירועים לאומיים, נגיד,
על שירי רחל, פעם עם חווה אלברשטיין, פעם עם דורית רובני, פעם בפסטיבל ישראל, את כולם אני ערכתי, וגם יחד עם אחי הוצאתי את הספר שירי רחל ומכתביה בכתב ידה, אולי מישהו מכם ראה את זה או שמע על זה, גם אנחנו הוצאנו. אחר כך בהוצאת זמור הביטן את שירי רחל, שירים, מכתבים, ספר גדול כזה, לבן, גם אני ערכתי. וככה, לא רק שהצטבר אצלי הרבה מידע, אלא לא פחות חשוב מזה, הרבה תובנות. כי תראו, זה שאתה יודע משהו ועסקת זה פעם אחת, זה לא אומר שאתה מבין. זה אומר שאתה יודע את הפרט. בשביל ממש להבין משהו, צריך לחשוב על זה, צריך לדבר על זה, צריך להתווכח עם זה. אפילו פעם הייתי מעורב במשפט רחל המשוררת, כשרחל סבוראי מהפלמח, הייתה בקיבוץ רביבים בסוף חייה, כתבה מאמר שאני גנבתי את התמלוגים של שירי רחל, ואחותה מתה מרעה, ולכן כל מחקריי על מלחמת העצמות לא שווים כלום, כי אני גנב של שירי רחל. אז זה המשפט, כמובן זכיתי בו. אז הנקודה היא לא אם היה משפט וזכיתי, אלא כל הזמן חשבתי על התופעה יותר ויותר. אז היום אנחנו, בזמן הקצר שנותר לנו, נדבר מעט מעט על התופעה הזאת של רחל, כמובן גם הסיפור שלה, אבל הסיפור שלה, אני הייתי אומר באופן כללי די ידוע, כי בסך הכל כתבו על זה הרבה, דיברו על זה הרבה, יש סרטים בנושא, גם אני השתתפתי בחלק מהם, אז אני אדבר על רחל ועל התופעה. ואני הייתי אומר דבר כזה. במובן מסוים, המשוררת הלאומית, הוא לא המשורר הלאומי, המשוררת הלאומית זה לא ביאליק ולא מישהו אחר, זאת רחל המשוררת. רחל המשוררת היא השפיעה על מה שקורה בארץ ישראל היום יותר מכל, נגיד, איש אומנות וספרות ושירה, כולל אגנון וכולל אחרים, שהם כמובן אנשים שכבודם במקום המונח. ומדוע? כי מי שעיצב את התשתית התרבותית, אבל התרבותית במובן של התפיסה שהשפיעה על הכל, לא רק על הצד הספרותי, אלא הצד הצבאי, הצד הלאומי והכל, זאת העלייה השנייה. אנחנו עדיין חיים בתקופה שאומנם הליכוד נמצא הרבה זמן בשלטון, אבל כמו שהיו כאלה שאמרו מימנים, שהליכוד בשלטון והמפאי עדיין שולטת. זאת אומרת שמי עלייה שנייה, זאת אומרת, מי התקופה הזאת של העשור הראשון למאה ה-20, ועד, נגיד, סוף מלחמת העולם הראשונה, האנשים שעלו ארצה, אבל הם עלו ארצה עד תחילת מלחמת העולם הראשונה, באמצע המלחמה כמעט לא הגיע לפה אף אחד, אותם אנשים שהדמות הבולטת בה ביותר זה דוד בן גוריון, היא שעיצבה את התפיסות היסודיות, התת-קרקעיות, התת-תרבותיות, שמשפיעות על הכל. כמו למשל, ניתן לכם דוגמה, ואני שוב לא מביע דעה, אני מהאום, אני מפינלנד, אני לא, אין לי איזה אידיאולוגיה שאני מייצג בפוליטיקה הישראלית. אבל אני אקח למשל את פרשת אלאור עזריה, שפתאום היה ברור שהוא רצח והוא ישב בצוהר, ואכן ישב בצוהר. הרי מה שעשה אלאור עזריה, זה אפשר להגיד חסיד אומות העולם, לגבי הרבה הרבה דברים שנעשו מלחמת העצמאות, ולפני מלחמת העצמאות, ואחרי מלחמת העצמאות. אז מה קרה? מה קרה עם העניין הזה של עניין תואר הנשק, והיחס לאויב וכיוצא באלה? זה העלייה השנייה. העלייה השנייה שבאה לפה, באה ואמרה, לא באנו לכבוש מולדת, באנו לבנות מולדת, לעצב אדם חדש וחברה חדשה. ולערבים לא צריכה להיות בעיה עם זה, להפך, הם צריכים להיות מאושרים מאיתנו. והמשוררת של העלייה השנייה, ואחת המעצבים של התפיסה הזאת, הייתה רחל בלובשטיין. והעניין הזה שהיא הייתה אחת המעצבים, זה לא רק דעתי או תובנתי, כיוון שאני ככה רוצה לפאר את האחות של סבתא שלי, אלא זה מה שכתבה אמא של משה דיין, דבורה דיין, שהייתה חברה של רחל בקיבוץ דגניה א', אחר כך הם עזבו את דגניה ועברו לנהלל, וביום השנה החמישי למותה של רחל, דבורה דיין כתבה מאמר על זה, כתבה מאמר לזכרה, וזה מה שהיא כתבה. אני אומר את זה לא בגלל שדבורה דיין כתבה, אלא אני חושב שזה פשוט נכון, אבל אני מביא דברים בשם אומרם, ככה לזכות בחיי העולם הבא. בכל אופן, רחל הייתה, ובספר הזה, שירי רחל סוד קסמם,
הביוגרפיה שאני כתבתי, השם של הביוגרפיה זה מעצבת האליטות. מי היו האליטות שעיצבה אותם? הפלמחניקים. מה דבורה דיין אמרה? דבורה דיין אמרה שרחל היא זאת שהייתה אחת מהשלושה, אם אתה רוצה יותר לעומק. היו שלושה אנשים שעיצבו את התפיסה של העלייה השנייה, שהיא יצרה את התשתית התרבותית של היישוב היהודי ושל מדינת ישראל עד היום. והיו שלושה אנשים. השמאלני ביותר, שמאלני במובן של היום, לא של אז. אפשר להגיד הפציפיסט ביותר. לא יודע אם השמאל נקרא פציפיסטי, אבל בוודאי נאו-פציפיסטי. הפציפיסט ביותר היה א' ד' גורדון. במרכז הייתה רחל המשוררת. והימני היה ברל כצנלסון. והשלישייה הזאת שהיה לה, הם היו גם חברים אינטלקטואלים וגם חברים אינטימיים, כולל כל מה שקשור באינטימיות, זאת אומרת סקס. החבורה הזאת הייתה באותה תקופה שלפני מלחמת העולם הראשונה, פה בעמק הירדן. ככה זה יצא. זאת אומרת, פה בעמק הירדן התגבשה, נקרא לזה, התפיסה העלייה השנייה, שהיא אחר כך התרחבה. למה זה דבר שקשור כבר להרצאה הבאה שלנו? זאת אומרת, לפגישה הבאה לעמק הבכה. כי אחת הסיבות למה שהתפתח, או איך שנוהל מלחמת יום הכיפורים, זה שהעבירו את חיל האוויר, בניגוד לתוכנית, של לחסל את בסיסי הטילים נגד מטוסים בשלב הראשון של המלחמה. משה דיין, שבעצם לא היה מפקד הצבא, הוא היה שר הביטחון. מפקד הצבא זה הרמטכ"ל דדו. אבל משה דיין הוא שקבע כבר בשלב הראשון של המלחמה, שיבטלו את התוכנית הראשונה, זאת אומרת, לפגוע בבסיסי טילים נגד מטוסים, וזאת הטענה כשבאים היום, עכשיו אורי בר יוסף פרסם ספר על ביקורת קשה על חיל האוויר, מה הטענה של אנשי חיל האוויר? שפשוט לא נתנו לנו לתפקד כפו שתכננו, חיל האוויר לא בא ויורה מאקדח או מאוזי, הוא צריך לעשות תוכניות. כל התוכנית הייתה לחסל את הטילים, את בסיסי הטילים סביב תעלת סואץ. ועד משה אל תעזרו לי. ומשה דיין, כי אין לנו זמן, אחרת אם היה לנו... לא, אני בהחלט מסכים שאתה תזמין אותי פעם להרצאה בחוג שלך, ואז אפשר 3 שעות. אין לנו מוכרחים להגיע עד 12:30 למעלה. אז משה דיין החליט שחיל האוויר יעבור להתקיף בסוריה. ולמה להתקיף בסוריה? כי משה דיין נולד בדגניה א'. ומי הייתה הגננת שלו? רחל המשוררת. זאת אומרת, תראו, כשאתה הולך יותר לעומק ויותר לעומק, מתגלים לך דברים שאולי הם לא הרי עולם, אבל מה שקובע את המציאות זה לא הדברים הרי עולם. מה שקובע את המציאות אלה הדברים הקטנים שהם יוצרים את ההורי עולם. אבל אתה צריך להגיע אליהם, אתה צריך להגיע לעומק כדי להבין אותם. וכיוון שבדרך כלל העומק לא מגיעים, אז מקבלים את ה... מיתוסים שהם הדברים הגדולים. בכל מקרה, רחל הייתה מעצבת האליטות. האליטות, בעיקר העיצוב היה דור הפלמח. דור הפלמח, זאת אומרת, משה דיין, יגאל אלון, יצחק רבין, וגם אחי זיכרונו לברכה, כולם זיכרונם לברכה, שגם היה בפלמח, היה אחר כך פרופסור לגנטיקה, ראש מכון וולקני, אולי שמעתם את שמו, פרופסור רם מואב, שפרופסור עומר מואב, הידוע היום כפרופסור לכלכלה, זה בנו שאני דוד שלו, אתם רואים משפחה טובה. רחל הייתה ביתו של איסר לי בלובשטיין, שנחטף מביתו על ידי שליחי הצאר, כמו שהיה נהוג ברוסיה במאה ה-19, שרת בצבא ניקולאי 25 שנים, השתתף במלחמה האיומה ביותר במאה ה-19, לפחות אחרי מלחמות נפוליון, מלחמת קרים, וכיוון שהוא השתתף במלחמה, אז הוא קיבל, בניגוד לרוב היהודים שחיו בתחום המושב במקומות מסוימים, קיבל אישור, כמו עוד אנשים, הוא לא היחיד, לחיות איפה שהוא רוצה, הוא ירד לסיביר ונעשה סוחר פרוות דובים ונעשה מיליארדר. אוליגרח, היום קוראים לרוסים לא מיליארדרים אלא אוליגרחים. מיליארדרים זה בארצות הברית, ברוסיה, בשפה הישראלית זה אוליגרח.
הוא נעשה אוליגרס, נעשה אישה, נולדו לו 4 ילדים והיא נפטרה. ואז הוא נעשה את ביתו של הרב מנדלשטם. מי שמכם קצת מתמצא במסורת של יהודי רוסיה, אז יש מושג שנקרא דם כחול. זאת אומרת, אנשים שהם, אפשר להגיד, מבחינה אינטלקטואלית, למעלה למעלה. והמשפחת מנדלשטם, לרבות המשורר הרוסי החשוב אוסיפ מנדלשטם, זה דם כחול מאוד. והרב מנדלשטם הוא היה אבא של סוניה מנדלשטם, וסוניה מנדלשטם התחתנה איתו כשהוא כבר היה מבוגר והיו לו 4 ילדים, היא הייתה בסך הכל בת 20 בערך, ושאלו אותה, למה את מתחתנת עם איסר לייב? אז היא אמרה, ריחמתי על היתומים. סוניה מנדלשטם, שאני נין שלה, היא הייתה אישה מיוחדת שמכל רוסיה היו באים להתייעץ איתה. היא התכתבה עם המשוררים, טולסטוי ועם דוסטויבסקי ועם אחרים, ויהודים היו באים אליה ומתייעצים איתה, והיא הייתה גם, כשאני אגיד, מרפאת, והייתה רואה עתידות או דברים כאלה. נגיד מין דבר כזה שישנו היום, אפשר להגיד, בחצרות של יהודים ממרוקו, כל מיני רבנים, שהם רבנים ככה, שיש חצר והם יודעים מה יקרה ומה לא יקרה. והנה אני אספר לכם סיפור על אמא של רחל. יום אחד היא הלכה עם חברה שלה ברחוב שם ברוסיה, באחד המקומות שהם גרו. בסוף הם גרו בפולטבה, אבל רחל נולדה בסרטוב, אז היא הלכה באחד המקומות, ופתאום התחילה ואיזה רוסי שעבד בבניין ובנה שם בית, קרא לה ברוסית יהודיה מלוכלכת. אז היא התחילה לפקוד, שאלה אותה חברה שלה, למה את בוכה? אז היא אמרה, כי הוא ייפול מהפיגום וימות. ואכן הוא נפל מהפיגום ומת. אז זה סיפור משפחתי, אולי לא נכון, אולי כן נכון, אבל מה שכן נכון, זה שהייתה אישה שמכל רוסיה באו אליה, ונולדו לה לאיסר ממנה עוד 8 ילדים, סך הכל 12. עכשיו אחי, זיכרונו לברכה, הסביר למה הגניוס היהודי, הגאוניות היהודית היא יותר מכל עם אחר. וזה לפחות ההסבר של אחי, שהוא גנטיקאי מדעי, נכון לגבי משפחתנו. שמה שהיה אצל היהודים, התרבות של היהודים אז, אני לא אומר שזה היום, שהבת של הגביר העשיר התחתנה, חיפשו בשבילה תלמיד חכם. זה הייתה. זאת אומרת, אם הגביר העשיר התחתן עם התלמיד החכם, עם המתמיד, כמו שכתב ביאליק, ונולדו להם ילדים, אז לא רק שהגנים טובים, אלא יש מספיק כסף כדי לגדל אותם בצורה כזאת שלא ימותו ממחלות או מלידה וכיוצא בה. לכן כל 12 ילדים של איסר לייב נשארו בחיים. אבל מי שלא נשאר בחיים זה האימא שהיא נפטרה, משחפת כנראה, ואז רחל הייתה יתומה. וכשרוצים להבין את שירי רחל, אז יש לרחל גם שיר שכותבת עודני, אני עושה פרפרזה, בילדות זוכרת את בגדי אבלי. זאת אומרת, הרבה מהאנשים אומרים נגיד, השירים הנוגים שלה זה רק עניין המחלה שלה. כל הנוגיות של רחל התחילה מזה שהייתה יתומה, וכמובן כמשוררת, אנחנו יודעים שהיא משוררת, ומי הוא המשורר? אדם רגיש מאוד. אז כאדם רגיש או אישה רגישה, אימא שלה מתה, ואימא הייתה, כמו שאמרת לכם, אישה מאוד מיוחדת, רחל כמובן אפילו כתבה על זה שיר, עודני בבגדי אבלי, כבר כשהייתה נגיד בכתיבה, רוב הכתיבה הייתה בין גיל 35 לגיל 41. זאת אומרת, מעל 35 היא כתבה את זה. וכמה הייתה שאימא נפטרה? חברים, בלי שאלות. אתה בת 16, אבל אל תשאלו אותי שאלות. כי אני אומר, שואלים שאלות ואני עונה ואחר כך אני אומר, אבל אין לנו זמן לזה. אחר כך שניסע או פה ושם באופן פרטי. בכל מקרה, כל משפחת הילדים, כל הילדים קיבלו את החינוך ואת הלימודים הכי גבוהים שאפשר. ורק אתן לכם דוגמה, יעקב, אחיה של רחל, יותר מבוגר ממנה, בלובשטיין, שעברת את שמו לסלע, הוא זה שהקים בארץ את רשת בתי העם. אז נכון שהיום אולי תבואו לאיזה מושב פה, מושב שם, עוד יש איזה בית עם. אבל לפני הקמת המדינה ואחרי הקמת המדינה, בכל מדינת ישראל היו בתי עם, והבית העם החשוב ביותר היה ברחוב
המלך ג'ורג', שזה היום, לא המלך ג'ורג', לא המלך ג'ורג'. לא, בית העם של אז זה בית אל על. זה בית אל על, זאת אומרת, בית אל על... לא, המקום שנקרא היום בית אל על היה בית העם. והמגרש, זאת אומרת, המגרש. ויעקב בלושטיין, האידיאליסט, קנה את הקרקע ונתן אותה לעיריית תל אביב. ועיריית תל אביב אחר כך מכרה אותה, וכמובן שלזכרו אפילו חדר לא הקדישו, אבל לא חשוב, ישנם ספרים. ובספרים שאני כותב הכל כתוב. כל מה שאני אומר כתוב ועוד הרבה דברים. אז יעקב עצמו, שידע לפי המיתוס שלנו כ-20 שפות, התכתב עם כל העולם וכולי וכולי, ובעצם המשימה שלו, שהיהודים החלוצים, אבל בדרך כלל צעירים, שבאו לארץ ישראל, שתהיה להם השכלה. ובאמת נחשבת עלייה שנייה ועלייה שלישית של אנשים שהלכו לייבש ביצות, אבל אנשים, אנשי תרבות שהתעניינו, שקראו, אנשי השכלה, שזה במידה רבה הפרויקט של אחיה של רחל. עכשיו, האמא נפטרה, ואבא התחתן עם אישה שלישית, הפעם בלי ילדים, משה נאומובנה, והילדים מאוד לא אהבו אותה, כמו שהרבה פעמים ילדים לא אוהבים הם חורגת. היא הייתה הם חורגת כמו באגדה. היא שנה אותם והוא שנה, הם שנו אותה. ואז האבא החליט לשלוח את רחל בת ה-18 ואת אחותה שושנה בת 19 ללמוד אומנות ופילוסופיה באיטליה. איטליה, כמובן, לפני מלחמת העולם הראשונה, הייתה מרכז תרבותי חשוב מאוד גם היום, רומא, מקומות אחרים, אבל אז כנראה יותר, לא לפריז ולא ללונדון ולא לניו יורק, לאיטליה. והם נסעו לאודסה, עברו שם עוד כמה קורסים, והפליגו באונייה. והאונייה הזאת הייתה עושה סיבוב, עוצרת בנמלים, ואחד הנמלים שהיא יצרה, זה נמל יפו. אז הם החליטו ככה, אח שלנו, שהוא ציוני, אחי, האח היה בתנועה הציונית, הוא סיפר על הציונות ועל המושבות, מדברים 1909. 1909 זה הקיבוץ הראשון, דגניה א', אז הוא לא סיפר להם על קיבוצים. אבל סיפר על מושבות וכולי, הם אמרו ככה, לנו יש מספיק כסף, לא צריך להגזים, איסרלב לא, אני לא אומר שהיה קמצן, אבל נתן מה שצריך, היה תפיסה שאנשים עשירים מחנכים את הילדים שיעבדו, שיתאמצו, שלא יוכלו לבזבז, והיא משמעת חזקה, כמו שבכלל היהודים ברוסיה עד היום, כשממש עם תרבות רוסית זה משמעת, לא אנרכיה. אם היא כמובן, יש גם אחרים. אז... היה להם מספיק כסף, הם אמרו ככה, אנחנו נרד מהאונייה, כתיירות, זאת אומרת, הם עלו לארץ ישראל, לא עלו, הם באו לארץ ישראל כתיירות, לשבוע ימים, לטייל, ואז הם, האונייה תבוא עוד שבוע, זה היה הסיבוב, והם עם האונייה הבאה ייסעו לאיטליה וילמנו אמנות ופילוסופיה. והם ירדו הרבה פעמים כשהעולים מסוג בן גוריון או ראי או אחרים באו, אז קודם כל הם נשארו על החוף, ואחר כך הם הקימו אוהלים על החוף, וחיו על החוף, וכסף לא היה להם. ואז הם הצטרפו אחר כך לגדוד העבודה, ועבדו בבניין, ובנו בתים, או הלכו לפה ועבדו בפרדסים של ערבים, או של אנשי עלייה ראשונה. אבל רחל ושושנה הלכו ליפו, ובאו לבית מלון. ובבית המלון הייתה אחת הנשים, אחים, נקרא לזה משפיעות בעלייה שנייה, ובכלל בארץ. וזאת חנה מייזל. והם שאלו את חנה מייזל איפה כדאי לבקר בשביל להבין את התופעה הציונית ואת ההתיישבות הציונית בארץ ישראל. אמרה להם חנה מייזל, תשמעו, שמנה. זה סיפרה לי הדודו שושנה. אל תלכו לראשון לזיכרון יעקב, כי הם עיקרים מנובלים שמנצלים את הפועלים. היא הייתה מהקבוצה הזאת של הסוציאליסטים, של עיצוב אדם חדש וחברה חדשה. אל תלכו לראשון לציון כי הם גם מנובלים גדולים, אבל ברחובות יש כבר איזה מין אווירה יותר טובה של שיתוף בין פועלים לבין הבעלי בתים. אז הם שכרו כרכרה, וברוסית כרכרה זה דיליג'אנס, אז תמיד הם שכרו דיליג'אנס, ולקחו כמובן ערבי שהוא זה שנהג את הדיליג'אנס, והנה רחל ושושנה ב-1919 מגיעות לרחובות. ומה שקרה להם ברחובות, זה מה שקרה ליוליוס קיסר בבריטניה. באתי, וני וידי ויצ'י. באתי, ראיתי, ניצחתי.
הם באו, ראו והתאהבו. ופה אני רוצה רגע לעצור ולבוא ולומר לכם שאנשים באו לארץ ישראל בכל התקופה או מאידיאולוגיה כמובן, או מלחץ שאין כסף, שרודפים אותם, שהורגים אותם עד היום. יש יותר אנטישמיות בצרפת, באים ארצה. רוסים ברחו מרוסיה אחרי נפילת ברית המועצות, היו פה כמה זמן והמשיכו לגרמניה, לקנדה, לכל מיני מקומות אחרים. היו גם שנשארו כמובן, אבל בסך הכל מלחץ. רחל ושושנה זה ציונות מאהבה. אני לא אומר שהם היחידות, אבל הציונות שלהם, שהם פשוט באו לפה לשבוע, התאהבו במקום הזה, התאהבו באנשים האלה, ויתרו על אומנות, ויתרו על פילוסופיה, ונשארו בארץ ישראל. כך שהשירה של רחל היא קודם כל שירה מאהבה. כמובן גם מאהבה נכזבת, חברים, גם מאהבה נכזבת. נכזבת לא רק מזה, נגיד, מהאהובים שלא אוהבים או כן אוהבים, גם נכזבת מהרעיונות של עלייה שנייה. גם נכזבת מהמסר שהיא אחד מיוצריו. וחלק מאותם אנשים שהם חיו בגיל מבוגר, ואחר כך היורשים, והיום הנכדים שלהם, מאוד כועסים עליי. בכלל, עליי כועסים הרבה אנשים. עכשיו, למה הם כועסים? שאני חשפתי את האכזבה של רחל. זאת אומרת, מה, רחל היא שלנו, היא לא שלך. היא של עם ישראל, אבל קודם כל היא של עמק הירדן. ובעמק הירדן היא קודם כל של דגניה. פתאום בא עבדכם הנאמן המנובל ביניהם, וסיפר איך הם גירשו אותה מדגניה. וברור שאתה חושף את זה, זה איום ונורא, זה קטם על התנועה הקיבוצית. ומה אני אמרתי לחבריי מהקיבוצים, והיו לי הרבה מאוד, הרי בפלוגה א', גדוד 890, 1958, אני כמעט הייתי העירוני היחידי. רוב האנשים היו קיבוצניקים, וחלק מהם היו חברים שלי, חלק ההפך מחברים. אני אמרתי להם, חבר'ה, התרבות הזאת שמסתירים ליקויים, תפיל אתכם. ואם אתם רוצים איזה משפט על מה שאנחנו הולכים לתחנה הבאה, הסיבה למלחמת יום הכיפורים, כי הסתירו את הליקויים של ששת הימים והליקויים הקודמים. והסיבה שהיום צה"ל מתפקד כמו שהוא מתפקד, כי מסתירים את הליקויים. מה שאני יכול לומר לכם, שלא רק צה"ל מסתיר את הליקויים. אין ארגון, כולל משפחה, שלא מסתירים ליקויים. יש ביטוי כזה, לא לכבס את הכביסה המלוכלכת בחוץ, והחוץ הרבה פעמים הוא לא החוץ שבתוך הארגון, החוץ הוא שאני לבד צריך לכבס את הכביסה המלוכלכת. נו, אם אתה מכבס את הכביסה המלוכלכת, הפקת לקחים לא תפיק. לא מפיק הפקת לקחים, אתה חוזר על אותם טעויות. לא הפיקו לקחים התנועה הקיבוצית, קרסה. עכשיו, אני לא אומר שאני מבסוט מזה, אני לא אומר שזה כאילו ראשי נקמה. חוץ מזה שהוריי היו בין מקיבי קיבוץ אפיקים. זאת אומרת, אני חלק דווקא מהקבוצה ההיא, אם אפשר לבוא ולומר. אבל זה לא משנה מאיפה אני, כמו שאמר סוקרטס, פרוטגורס או מישהו, אדם יקר, אבל האמת יקרה ממנו. צריך לעסוק באמת, מה לעשות? גם ספר התנ"ך חשף את פרשת פילגש בגבעה. וכל מה שאנחנו אומרים על צה"ל וליקויו, לא חמור כמו פרשת פילגש בגבעה. ואני הייתי אומר את זה, למרות שרוב האנשים לא יקבלו את זה, גם כמובן המלומדים וחז"ל וכיוצא באלה. הגדולה של ספר התנ"ך, ששם נחשפו ליקויים. והחשיפת ליקויים הזאת של פרשת פילגש בגבעה, וכמובן דוד ובת שבע, היא אחד הדברים הגדולים שבספר התנ"ך, ולא דווקא, אני יודע, הנבואות של ישעיהו או של אחרים. בכל מקרה, גם הם, אבל הם תלמידים אחרי זה. בכל מקרה, רחל הייתה ברחובות שנה, ומעניין, רחל נפטרה ב-1931, באביב, יש לה גם שיר, באביב כאלה ימותו, כאביב, לא, איך זה נקרא, באביב ימותו, באביב כאלה ימותו, אני לא זוכר בעל פה את הכל. בכל מקרה, עניין האביב מאוד הטריד את רחל, למה? כי ברגע שיש לך שחפת, זאת אומרת מחלת ריאות, אפשר להגיד היום קורונה, זה גם ריאות, אז יש לך בעיה שבאביב יש כל הריחות וכל הפרחים וכל האפקנים וזה מגיע, ואז אנשים קשה להם ומקבלים כל מיני תופעות אלרגיות או לא אלרגיות, בכל אופן מקשה על הנשימה. ולרחל באמת באביב תמיד הנשימה קשתה לה וגם נפטרה באביב. אז
רחל, כאמור, הייתה שנה ברחובות, ובסוף השנה היה כנס. של מי היה הכנס? של אנשי העלייה השנייה. אנשי העלייה השנייה חלוצים, וכמו שכתב דוד בן גוריון, בעלייה השנייה הגיעו 20,000 איש, אבל רק 2,000 היו חלוצים, כל האחרים היו אחרים, ורובם במלחמת העולם הראשונה עזבו את הארץ. אז היה כנס, כמה שרים כנס, בואו נגיד היו 100 איש, 200 איש, לא מדברים פה על איזה עשרות אלפים. ובכנס הזה נעם א' ד' גורדון. ורחל הלכה לשמוע, והיא שמעה, ומה אמר גורדון? אנחנו עוזבים את הדת היהודית, שהיום אני מבין זה יותר טוב, אפילו כתבתי על זה ספר, לא על מה שאמר גורדון, אלא על העניין הזה של לעזוב את הדת היהודית, אבל בעצם לעזוב את היהדות, ומה? לא כמו אורי אבנרי וחבריו ללכת לכנעניות, אלא לחזור לעבריות. זאת אומרת, הציונות היא בעצם, הציונות הסוציאליסטית, אבל ציונות דתית לא הייתה, אלא הדתיים הלאומיים נגררו. עד מתי? עד הקמת גוש אמונים, זאת אומרת, עד מלחמת ששת הימים. אבל אתה צריך לחזור לעבריות, העבריות זאת אומרת התנ"ך. ובאמת בן גוריון, שהיה הרי מהחבורה ההיא, הוא הקים את חוג התנ"ך, ועניין התנ"ך היה חשוב להם. אז אדה גורדון בא ואמר, הדת שלנו היא דת העבודה. דת העבודה. גורדון לא המציא את זה. גם בפרוטסטנטיות ובוודאי בקלוויניזם, יש עניין העבודה, ואם מישהו מצליח בעבודה, סימן שאלוהים אוהב אותו. לכן, בניגוד לקתוליות שצריך להיות נזירים ולסבול וכו' וכו', העשירים, לפי הפרוטסטנטיות, לפחות הקלווניסטית, הם דווקא הצדיקים, כי אלוהים אפשר להם להיות עשיר. זאת אומרת, אנחנו אנשי דת העבודה. ורחל מאוד נדבקה לתפיסה הזאת, והיא החליטה להיות חלוצה. זה מה שהוביל את רחל לזה. והיא עזבה את רחובות, אחותה שושנה נשארה שם, והיא נסעה צפונה. והגיעה לחיפה, ובחיפה אמרו לה שחנה מייזל, שהכירה אותה מלפני שנה, נוטעת שקדים וזיתים על הר הכרמל. אז היא עלתה על הר הכרמל. עכשיו חבר'ה, רחל אף פעם לא עשתה ספורט, לא הייתה ספורטאית, לא הייתה עובדת, היו לה חיים, אפשר להגיד, מפונקים מאוד, ובאותו זמן לעלות לכרמל, זה לא היה איזה רכבל או מכוניות, אלא ברגל. אז רחל עלתה ברגל עד פסגת הכרמל, ושם היא פגשה את חנה מייזל ואת האגרונום, נדמה לי רוזנפלד, אני לא בטוח, באופן אגרונום רוסי. ואמרה לחנה מייזל שאני רוצה להצטרף לעבודה, זאת אומרת, אני דת העבודה, אני רוצה לעבוד, אני רוצה לטעת עצים. כמו אני יכלה גם ברחובות לעבוד, יכלה, אני יודע, ללכת ולעבוד אצל האיכרים, היו כאלה שעבדו, אבל היא רצתה להיות עם החלוצים. ואז אמרה לה חנה מייזל, עזבי, מה את יכולה, תראי את הידיים שלך, עדינות וכיוצא באלה. לא, אני לא רוצה להרוויח, אני יכולה לתת לכם כסף. אני רוצה ללמוד את העבודה. מה, תלוי באגרונום, ברוזנפלד. אז נשאל אותו. ופה יש סיפור שהוא נותן לכם, תראה, כל סיפור מאפיין, כל סיפור ממנו אפשר לגזור הרבה דברים, כמו שחוקרים עושים. לוקחים איזה פרשה, איזה שיר, איזה סיפור, מזה גוזרים הרבה דברים. אבל צריך לדעת את הדברים היסודיים. הסיפור הוא כזה, אמרה לה רחל בסדר, בואי ניפגש איתו, אבל אני לא מוכנה לדבר רוסית, למרות שרחל ידע רוסית יותר טוב משניהם. אני רק אדבר עברית, אז תארו לעצמכם ששלושה אנשים מרוסיה ב-1910 עומדים על הר הכרמל. רחל אומרת בעברית, אני רוצה לעבוד אצלך. חנה מייזל מתרגם את זה לרוסית. הוא עונה ברוסית, חנה מייזל מתרגמת לעברית. על זה יש שיר שמוקדש לחנה מייזל בשירי רחל. את זוכרת, השיר נקרא את זוכרת, ועכשיו סיפרתי לכם את הסיפור. למשל, אם אתה לא יודע את הסיפור הזה, אתה קורא את זוכרת, היינו על הכרמל, רחל הייתה על הכרמל עם מישהי זכרה שיש שם ארנבות. אבל כשאתה יודע את הסיפור הזה, ואז אתה קורא את השיר, אתה מבין את התפיסה שלה, אתה מבין מה הנחילה לאחרים, לא רק בשירים, אלא גם בדיבורים. משם רחל עם חנה מייזל הגיע לסג'רה ומשם לכנרת, ובכנרת חנה מייזל הקימה את חוות העלמות. חנה מייזל עצמם התגעתה שרחל הייתה התלמידה הראשונה שלי.
אבל רחל אמרה, אם אנחנו עוסקים בחקלאות, ואנחנו הרי לא יודעים חקלאות, ועושים את מה שהערבים עשו, שזה פרימיטיבי, לא, אנחנו הולכים להקים חברה חדשה ואדם חדש, צריכה להיות חקלאות מתוחכמת. ובכן, אחת המבשרות של החקלאות המתוחכמת הישראלית, ומקובל שבישראל יש הבנה בצד החקלאי, כמו במכון וולקני, וכל מיני גידולים, וכו' וכו', אחת מהן זאת רחל. רחל אמרה, אם כך צריך ללמוד, המשפחה שלנו זה משפחה שכולם הלכו ללמוד. לא כולם הגיעו גבוה מאוד, אבל הנה אחי, הפרופסור, אחותי, פרופסור רחל מילשטיין, פרופסורית, ואני גם כן יכולתי להיות אילו לא הייתי הולך להילחם בתחנות רוח. עשיתי בהם סדק, למשל, דון קישוט לא עשה שום סדק. אצלי היה סדק, אבל בכל זאת זה תחנות רוח. אז רחל נסעה, עדיין אבא שלה היה בחיים, ואבא שלה הגיע ארצה, ובנה ברחוב לילימבלום, מי שמכיר את תל אביב, 36-38 בית, שזה היום המגדל של בנק לאומי, אז אני מראה לכם שהוא לא היה אני מרוד. הוא גם אימן את בית הכנסת הגדול ברחוב אלנבי, והוא גם אימן בבית היתומים, את בית היתומים, שזה ברחוב בלפור, שזה היום עם עובד, הוצאת עם עובד, נמצאת שם בבית. אז זה הכל מימון של איסר לייב. נו, אז משפחתי תרמה גם בעסקי נדלן. אני לא הרווחתי מזה, אבל אני לא בא בטענות, אני רק אומר לכם שלי אין את זה. תראו, אני בן 82, ובני 82 לא נוסעים 100 קילומטר לתת הרצאות בדרך כלל. אז למה אני נוסע? לא בגלל אהבתי אליכם, למרות שאני אוהב את כולם, בשביל להתפרנס. אז קחו את זה בחשבון, שאם אתה לוחם בתחנות רוח, אתה צריך עד סוף חייך לעבוד. למשל, אני אין לי פנסיה. למה אין לי פנסיה? כי פנסיה אתה יכול לקבל, כמו אנשי צבא, בגיל 40, רק אם אתה שומע את ההוראות של השלטונות. אבל אם אתה יוצא נגד, אתה משלם מחיר. תראו, בברית המועצות או בסעודיה הורגים אותך, או בסין. פה לא הורגים, להפך, אני מבסוט, אתם רואים, בריא, הכל בסדר. אבל אתה צריך לשלם מחיר. אתה צריך לשלם מחיר. עכשיו, אם אתה באותו זמן עורך דין, או אתה באותו זמן סוחר, אולי, אבל אז אתה לא יכול גם וגם. גם מה שאני עושה, דורש ממני, אני קם כל יום בחמש בבוקר, הולך לישון ב-11 וכל היום עובד. אפילו היום קמתי בחמש, עד שבאו לקחת אותי ב-8, עשיתי כל מיני דברים של, שאני עובד עליהם. אני מוציא עכשיו 30 כרכים על מלחמת העצמאות. 9 מהם כבר פרסמתי, בלי שום עזרה ובלי שום דבר. אז שזה כל זה לגבי אופי משפחתנו, נניח, הגנים המשפחתיים. שאגב, אילן היוחסין שלנו מגיע לרשי, ולפי המסורת הרשי זה דוד המלך, אתם רואים משפחה טובה. עכשיו תדעו לכם שכיוון שאני יש לי תואר שני בפילוסופיה, ואני התמחיתי באפלטון, והאפלטון היה אירוני, אז קחו בחשבון שבהכל יש גם אירוניה. זה לא רציני כל כך מה שאני אומר, על עצמי בטח שלא. אבל אני מספר לכם באירוניה גם על עצמי דברים. אחרת איך תדעו? איך תדעו אם לא אספר לכם? אלא אם כן תקראו, אבל הרוב רוצים לשמוע היום, לא רוצים לקרוא. בכל מקרה, רחל נסע לטולוז ב-1913, למדה שם שנתיים, עשתה BA, BSC, אני יודע איך קוראים היום, בחקלאות, והיה לה אהבה גדולה מאוד. כל פרשת האהבה של רחל יצא לאחרונה ספר של אלמנתו של עמוס קינן, משמע נורית גרץ נדמה לי, מיכאל משהו, מיכאל שלי, או השם הוא אחר מעבר לים. בכל אופן יצא ספר יחסית מפורסם, מי שמתעניין. אבל הוא אמר לה, אותו מיכאל, שהיה אינטלקטואל יהודי, לא ציוני ולא לאומי רוסי, אני רוצה להתחתן איתך, אבל לא לארץ ישראל. נחיה בלונדון, בפריז. רחל אמרה, רוצה להתחתן איתך בארץ ישראל. מה שהיום כמובן לא קורה. אתה מתחתן עם מישהי, נגיד, באה לפה נגיד בטיול או משהו לעבודה, רוצה לחזור לאמריקה, ויש גם אמצעים, רוב האנשים הולכים איתה ונשארים שם. זאת אומרת, אין, אצל רחל לא היה חוכמות בעניין הזה. ארץ ישראל ואין ויתור. אז בזה הם כל הסיפור של מיכאל ברנשטיין הוא סיפור מאוד מעניין, אבל אני לא ארחיב את הדיבור עליו, כי אנחנו צריכים עוד מעט לסיים. ואז, כיוון שהייתה מלחמה, והיה לה דרכון רוסי, ורוסיה הייתה במלחמה עם טורקיה, לא יכל, סליחה, ישראל, ארץ ישראל, פלסטינה, הייתה במלחמה עם טורקיה, לא יכלה לחזור
ארץ ישראל, אז היא נסעה למשפחה שלנו, שחלק גדול ממנה ישב ברוסיה באותו זמן. סבא שלי, יחד עם אמא שלי וכמובן, סבתא שלי, גרו בעיר שנקראת קרימינצ'וק. קרימינצ'וק היום זה באוקראינה. קרימינצ'וק זה באוקראינה. חיו בקרימינצ'וק, אז רחל נסעה לקרימינצ'וק, ובקרימינצ'וק היא חייתה קצת על חשבון, נקרא לזה, משפחתי הישירה, ואז אמא שלי תאווה בה עוד יותר, וזה גם חלק מההסבר למה היא ויתרה לעמק הירדן וויתרה לפיקים והלכה לטפל בה. שם נקשרו קשרים מאוד, אבל רחל היא דעת העבודה, והיא לא יכולה פתאום לחיות כפרזיטית על חשבון אחותה או בעלה של אחותה, והיא החליטה לעבוד, והיא הלכה לעבוד בית יתומים של יתומים יהודים שהוריהם, אביה שלהם נהרגו במלחמה, מלחמת העולם הראשונה, ושם דווקא בה בחלת השחפת. טוב, את שאר הדברים תקראו, אבל אני רוצה לסיים ולומר כך. חזרה ארצה עם האונייה רוסלן, זו האונייה הראשונה אחרי מלחמת העולם הראשונה, וברל קצנלסון יעץ לה, שהוא הכיר אותה מעמק הירדן, לרדת לקיבוץ דגניה. הייתה בדגניה, עבדה בכל עבודה, אחר כך התקשתה, אז היא נעשתה גננת, והייתה גננת של דיין ועוד כמה אנשים, והיא התחילה לכתוב רומן על ילדי, נקרא לזה, ילדי האידיאליסטים, שהיו ארבעה. וקטעים מהרומן מצאנו, ופה הכנסתי את מה שנשאר, את מה שמצאנו. זאת אומרת, בין היתר על משה דיין ועל אחרים שהיא כתבה על ארבעה. ואז המחלה גברה, הביאו רופא מטבריה, והרופא קבע שיש לה שחפת פתוחה. שחפת פתוחה כמו קורונה. צריך לבודד אותה, אי אפשר להיות בקרבתה, ובלי, זה כתבה דבורה דיין, בלי מחשבה, בלי דיון, בלי שאלה מה עושים, ואני רוצה להזכיר לכם, מה אחד העקרונות של הקיבוץ? העיקרון הוא שאתה נותן לפי יכולתך ומקבלים לפי צרכיך, ולא צריכים לסמוך על ההורים והדודים והאבא, אם הוא עשיר או אני או משהו כזה. בא אליה אחד החברים, כל השמות כתובים, ואמר לה, תשמעי, את לא יכולה להיות פה, אנחנו, את צריכה לעזוב, לכי לתל אביב, לאבא שלך, ותחי אצלו. ואז רחל, אני בכל המפגש הזה אקרא לכם רק שיר אחד. בספר הזה יש כמובן גם הביוגרפיה, הנה, הלוך נפש זה על איך קוראים לו, על שיר מוקדש לאדה גורדון. ואני אקרא לכם שיר, והשיר הזה ייתן לכם, אפשר להגיד, יספר לכם את כל הסיפור כולו. שימו לב, בלילה בא המבשר, על משכבי ישב. בלטו עצמות גיבו אין שער, עמקו חורי עיניו. אזי ידעתי כי נשבר הגשר הישן, שבין אתמול לבין מחר תלו ידי הזמן. איים עליי אגרוף רזה, נשמע לי צחוק זדון. אכן, יהיה השיר הזה שירך האחרון. מה אומרים המבקרים למיניהם והמומחים לענייני שורות? טוב, רחל הייתה חולה, חשבה שהיא תמות, אז היא חשבה שבא אליה מלאך המוות, כמו שבא, לא חברים. מלאך המוות הוא חבר דגניה. זאת אומרת, האידיאליסט או נציג האידיאליסטים, שאמר לה, צריכה לעזוב, ולמחרת היא הסתלקה משם. ואז רחל הסתלקה, עברה לפה, הייתה לשם, בסופו של דבר, בעזרת משה בלינסון, שזה היום כבר לא בית חולים בלינסון, בית חולים רבין, אבל זה היה פעם בלינסון, אבל עדיין רבים קוראים לזה בלינסון. לא, יש אגב בלינסון, יש אגב של... לא חשוב, אני אומר את זה באירוניה, עזוב. חבר'ה, אני הרי יודע, אני יודע שזה גם נקרא בלינסון. אבל אני אומר, לקחתם את רבין ושמת אותו על בלינסון, אי אפשר משהו אחר? תבנו בית חולים ותקראו על שמו, לא, שמו אותו על בלינסון. מה יש? בלינסון כבר אדם בטל? בלינסון שהיה רופא וגם טיפל ברחל אחרי זה, אבל הוא היה גם ממנהיגי מפאי, שזה אותה קבוצה שהובילה להקמת המדינה. הוא מצא לה חדר, כמו שאמרתי בהתחלת הדברים, ברחוב בוגרצ'וב מספר 5. ושם היא הייתה 5 שנים או 5.5 שנים, עד שחבריה שבדרך כלל לא עזרו לה, והיה לה קשה, ובקושי היה לה שם איזה מה לאכול, וכל הדברים האלה אני לא אכנס כי צריכים לסיים. בסופו של דבר לחצו עליה,
אתם יודעים, זה נכון גם היום. יש למשל אנשים שכולכם מכירים אותם, שהם צריכים טיפול, ולפעמים טיפול סיעודי. אז הרבה פעמים המשפחות אין להם זמן, וילדים צריכים לעבוד, ושולחים אותם למקום משם לא חוזרים. וחלק גדול מאותם אנשים חולים לא רוצים, הם רוצים להישאר במקום שהם היו, במיטה שלהם, בארון שלהם ועם הקרובים שלהם. אותו דבר אחר, היא רצתה, פה היא כתבה את שיריה, רצה להישאר שם. אבל הם השפיעו עליה, אמרו לה ששם בגדרה יש מין סנטוריום שמבריאים שם משחפת, גם כן מיתוסים. ואז רחל הייתה שם שבועיים, שלושה, רצתה לחזור, שלחה פתקאות לברכה חבס, הייתה גם סופרת כזאת פעם שהייתה מין מעריצה שלה, שתחזיר אותה דווקא משפחה עשירה, אבל לא עד כדי כך ברכה אבס לבוא להוריה שהיו קבלנים, וכשאולי יממנו משהו, היא כתבה שם, צריך רק אישה שתנקה, שתעזור בניקיון, מה שקוראים ספונג'אז. אבל אפילו את זה לרחל לא היה, וכל הפתקאות פה ישנם, זה קיבלתי מהבעל של ברכה אבס דוד הכהן, מי ששמע את שמו גם היה מנהיג פעם, ב-15 לחודש אפריל 1931 גברה מחלתה. והרופא אמר שצריך לאשפז אותה בבית חולים, בית חולים הקרוב היה בתל אביב, אז בית חולים הדסה, אבל ברחוב בן יהודה, אחר כך זה עבר לרחוב מה זה? בלפור, נכון. בלפור. אז לא, נדמה לי שהכניסה בכל זאת הייתה ממה זה היכול. מצד אחד מה זה, מצד שני בלפור. אם אני טועה, טועה. היום רוב העיר אתה צודק. טוב, אם אני טועה, אוקיי, טועה, יש לי חבר רופא, אז אולי הוא עבד שם. אוקיי, בסדר, חוב בלפור. ואז לא היה כסף לזכור מכונית. חברים, ב-1935 היו מכוניות. ראשי מפאי נסעו במכוניות, גם בארץ וגם בעולם. היו דברים כאלה. לקחו אותה בעגלה מטלטלת. עם אחות, רופא, עגלון, נהג, והובילו אותה מגדרה לתל אביב. ובדרך היא אמרה, אני רוצה לפנות לרחובות. לא, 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 אמר הרופא, אי אפשר, מוכרחים, מוכרחים לחדר מיון. אז רחל אמרה, אני מבקשת שתוביל אותי לרחובות. למה, למה אני צריכה להיפרד מאדם אחד? ממי? מנקדימון אלטשולר. נקדימון אלטשולר, היא הכירה אותו בשנה הראשונה. יש סיפורים שלמים בספר ובהרצאות יותר גדולות הרחבות שאני מספר את זה, הפעם לא. ואז, ואני הייתי בקשר קרוב איתו, ואז הרופא הפנה אותה לרחובות. וסיפר לי נקדימון, עמדתי בחצר ביתי, וכדי שתראו שאני יודע איפה זה, רחוב עזרא מספר 18 ברחובות. עמדתי בחצר ביתי והנה הגיעה עגלה. ראיתי שלד אדם. אבל לפי עיניה הכרתי אותה שזה היא. אמרתי לה, שלום רחל. היא ענתה, שלום נקדימון. העגלה זזה, שמעתי שיעול מעין חרחור, נשארתי בחצר ביתי ובכיתי. בלילה ניגשה אליה האחות, זה כבר האחות הראשית של חדר המיון, וסיפרה שרחל נאנחה מכאבים. ניגשה אליה האחות הראשית ואמרה לה, אני רוצה לתת לך משהו להקל, איזה תרופה, איזה אופיום, אני לא יודע, תכף חבר שלי יתקן אותי שלא היה אז. בכל אופן, אני רוצה להקל על כאבייך. והמשפט האחרון כנראה שאמרה רחל בחייה, הניחי, אני רוצה להחיש. ולמחרת מצאו אותה מיטה, ופתאום, כל מי שנטש אותה, כל מי שלא היה כסף לזכור מכונית, הפכה להיות אירוע. ויום עבודה היה יום שבתון, וכולם עברו על הקבר, וחלק גדול מהם נסעו לכנרת, אבל זה סיפור אחר. מי שרוצה את הכל, הפעם לא רחל אלא אורי מילשטיין, ורוצה לעזור במחקריי, במקום 120 שבכלל אי אפשר למצוא את זה בשום חנות היום, בגלל סיבות שלא אכנס אליהם, סיבות מסחריות נקרא לזה ככה. אז מי שרוצה, במקום 120 ב-50, עם הקדשת המחבר, משה חברי יכול לתת לכם, ואנחנו ממשיכים לרמת הגולן.